נדבר על חשבון נפש. חודש אלול ממש מתקרב ומביא איתו את הרעיון המאוד מוכר וידוע של חשבון נפש. כל שנה לקראת השנה החדשה בחודש אלול אנחנו נוהגים לערוך לעצמנו מעין רשימה של כל ההרגלים הלא טובים שלנו שאנחנו רוצים לתקן, ואנחנו די נלחמים בהם בכוח, ובדרך כלל זה לא עובד. ההחלטות החדשות האלה מביאות אותנו לתסכול די גדול. ימימה לימדה אותנו שכדי לתקן הרגלים לא רצויים אנחנו צריכים דווקא קודם כל לקבל אותם, ואז יהיה לנו קל לתקן אותם, הם כאילו ילכו מעצמם. למשל, ימית מאחרת כל בוקר לעבודה. כל בוקר היא קמה מאוחר וכל בוקר היא מאחרת לעבודה. גם השנה, כמו בכל שנה, ימית מקבלת החלטה לקום רבע שעה מוקדם יותר. ממש להכריח את עצמה לקום מוקדם יותר, כי זה בלתי אפשרי, כל פעם הבוס נוזף בה. רוב הסיכויים שגם השנה, כמו בכל שנה, ימית לא תצליח לקום רבע שעה מוקדם יותר. אז לפי ימימה, דווקא ימית צריכה לקבל את זה שהיא קמה מאוחר יותר ושהיא לא מצליחה לקום בזמן. ומתוך זה שהיא תקבל, זה יהיה קצת פחות נוקשה, בגלל שהרגלים שאנחנו נלחמים בהם נוטים להתקבע חזק חזק ביום יום שלנו ועמוק עמוק ביום יום שלנו, וקשה לנו מאוד להיפטר מהם. אז אם את רוצה ללמוד עוד איך לתקן הרגלים לא רצויים, את מוזמנת לסדנת ימימה לחודש אלול. הפרטים יהיו מיד אחרי הסרטון.